יהודים מתושבי הדרום שואלים אם הם מפחדים, אם צריכים לבוא פה לאזור המרכז, לבני ברק, או יכולים להישאר באשדוד. כל הדרום, לא דווקא על אשדוד, יש שם הרבה טילים זורקים שם, ומוסדות חינוך לא פועלים עכשיו, ואנשים אומרים לאנשים שם לא לצאת מהבתים בכלל. יש שם עשרות טילים. שואלים האם להגיע לבני ברק או להגיע לצפון או להישאר שם. שיבואו לבני ברק. שיבואו, שיצאו משם, כן.